היי, היום אנחנו נדבר למה. למה מבקשים מאיתנו לא לאכול בשר וחלב? אז אני באופן אישי יודעת שכל מה שאלוהים כתב וביקש מאיתנו לעשות, או העביר דרך כל מיני אנשים, הוא יודע למה הוא ביקש, זה יותר טוב עבורנו, עבור בני האדם. אבל, מטבעי, אני אוהבת לחקור דברים. אותי מעניין הטיעון שמתחת לפני השטח. אותי מעניין לחקור, אני אוהבת את זה. ואני אוהבת שההיגיון שלי מבין את הרעיון שעומד מאחרי פעולה מסוימת. בטח ובטח אם היא קשורה לבריאה. ויש דברים שאנחנו נעשה רק בגלל שאמרו לנו לעשות וזה מצוין. בבחינת נעשה ונשמע. אבל יש דברים שמותר לנו לחקור ונהפוך הוא. אלוהים משמיים הביט על בני האדם לראות היש משכיל דורש את האלוהים. זאת אומרת, אלוהים רוצה שנחפש אותו בין השורות. הוא רוצה שנבין את הדברים יותר לעומק. אז בואו ניגש לזה. למה לא אוכלים בשר וחלב ביחד? אז למעשה העולם הזה בנוי מדואליות, מקוטביות. יש לנו שחור, יש לבן, יש יום, יש לילה. יש צמיחה ויש נבילה. יש רעש ויש שקט, יש גבוה, יש נמוך, יש גאות, יש שפל, חורף, קיץ, אור, חושך, כוח מטיב, כוח מחבל, הכל בנוי על דבר והיפוכו. גם כאן, בשר וחלב הם הפוכים במהות שלהם לגמרי. קודם כל אני רוצה שנבין שבשר שייך לספרה, להנהגה של דין, וחלב שייך להנהגה של חסד. ומה הכוונה דין וחסד? אנחנו לא ניכנס כל כך לעומק ולטיעונים קבליים כאלה ואחרים, אבל אני כן רוצה לעזור לנו להיות יותר בריאים ולהכניס את המזון גם בצירוף הנכון לו, גם בהרכב, גם בכמות. פה אנחנו מדברים על הצירוף הנכון, ומבחינה פיזיולוגית הרבה יותר טוב לנו לא לערבב את שני החלבונים האלה, אבל מבחינת הזוהר הקדוש, מבחינת הקבלה, הטיעון הוא פשוט מדהים. תקשיבו לזה. בשר אמרנו זה דין וחלב זה חסד. וברמת העיקרון גם הנהגות לא מערבבים ביחד. זאת הנהגת חושך, זאת הנהגת אור. אבל מה קורה כשאנחנו רוצים לאכול בשר? על מנת לאכול בשר, אנחנו צריכים לשחוט בהמה. ויש פה דם. ודם ושחיטה זה דין. לעומת זאת, כשאנחנו מדברים על חלב, אנחנו מדברים על חיים. כי דבר ראשון שכל יצור בעולם הזה מקבל כדי לגדול, להתפתח ולהתקבל לחיים ולהמשיך את הקיום ואת החיות שלו, זה חלב. כלומר שחלב מדבר איתנו על הנהגה של חסד, של חיים, של צמיחה. ואילו בשר מדבר איתנו על הנהגה של דין, של דם, של שחיטה. ולא מערבבים את החיים עם המוות. כלומר, לכל פעולה פיזית הכי פשוטה שנעשה, יש טיעון ויש השפעה אנרגטית בעולמות עליונים.